מחפשים איך להוזיל את הקניות אונליין בסופר, פיצ'ר חדש שפותח על ידי הייטקיסט ישראלי יצא לשוק השבוע, ובזכותו תוכלו לחסוך מאות שקלים בקניות אונליין. בגדול, כל המידע של כל המחירים של כל הסופרים נגיש על פי חוק. אני רציתי למצוא דרך שבה אני יכול להציג על אותו עמוד את המוצר שאתה מסתכל עליו, אני אציג לך את אותו מוצר, כמה עולה באתר מחירים. אתה יכול לחסוך הרבה כסף ככה. בסל ממוצע שבניתי, החיסכון, ההבדלים במחירים הוא 20% לכאן ולכאן. בסל של 1,000 שקל, אותו סל יעלה לי 800. אוקיי, אז כשאנחנו רוצים להוריד את זה למחשב שלנו, איך אנחנו בעצם עושים את זה? אז ההתקנה היא מאוד פשוטה, מחפשים פשוט בגוגל, שם זה זול יותר. והתוצאה הראשונה זה חנות התוספים של כרום, פשוט נכנסים, לוחצים התקנה וזהו. פעם הבאה שניכנס לאתר שנתמך, אנחנו ניכנס למוצרים והתוסף יקפוץ לנו לבד. זה יגיד לנו, הנה אותו מוצר בסופרים שונים. אנחנו רוצים לראות איך אנחנו בעצם מוצאים חלופה זולה יותר באתרים אחרים. אנחנו נכנס פה לשופרסל, המחיר של האורז הוא 8 שקלים, כמעט 9 שקלים. אותו המוצר, אני יכול לראות שלצורך העניין, בשוק העיר עולה 10 שקלים, אבל אם אני אוסיף את רמי לוי, המותג הפרטי של רמי לוי, יעלה לי 6 שקלים ו70 אגורות. אז בעצם אנחנו רואים כשאנחנו נכנסים לאתר של שופרסל, זה אוטומטית מציג לנו חלופה זולה יותר לאותו מוצר שאנחנו מחפשים פחות או יותר. נכון. צריך לקחת בחשבון שבכל הזמנה מסופר באונליין יצטרך לשלם בדרך כלל 30 שקלים דמי משלוח, אז חשוב לבדוק האם פיצול הזמנות עדיין משתלם עבורכם. שימו לב כמה אפשר לחסוך משימוש בתוסף. למשל, לפי התוסף החדש אפשר לראות על מסך אחד שאורז בשופרסל עולה 9 שקלים, ברמי לוי קצת פחות מ7 שקלים, וברשת שוק העיר 10 שקלים. שווה גם להשוות מחירים בגזרת הפסטה, שם ראינו שבשופרסל נשלם 6 שקלים ו70 אגורות, בשוק העיר 7 שקלים ו60 אגורות, ובחנות החישוק פחות מ3 שקלים. בעזרת כמה קליקים פשוטים, תוכלו להשוות מחירים לפני שאתם מבצעים את ההזמנה אונליין מהסופר, ולהצליח לחסוך מאות שקלים.